שלום לקהל סוחרי המטח, עודד שובל, חברת אלבריה. חשוב להבין את המונח יממה בשוק המטח. הרבה מהחלטות המסחר שלנו מבוססות על סיום יום מסחר ותחילת יום מסחר. למעשה, יממה נקבעת על פי זריחת השמש בניו זילנד. זריחת השמש בניו זילנד היא לערך שעה 10-11 זמן ישראל, אבל נהוג היום הרבה חברות מעגלות לכיוון שעה 12, ובשעה 12 בלילה מתחילה יממה חדשה. זאת אומרת, כשאנחנו בוחנים נר יומי, אירוע שקרה במהלך יממה, הנר הזה התחיל עם זריחת השמש למעשה בניו זילנד, נניח לרגע לעניין העיגול של חברות המטח, והוא יסתיים כאשר השמש תזרח שוב בניו זילנד, שזה בשעות הלילה בישראל. המונח יממה מאוד חשוב לנו להחלטות המסחר, כי כשאנחנו מסיימים יום מסחר, אנחנו יכולים להתחיל להיערך ליום חדש, במידה ואנחנו רואים צפי או אפשרות שנר של יממה עומד להסתיים בנקודה שהיא מאוד מיוחדת לנו, ובמידה ואכן בבוקר נקום ונראה שהיממה הזאת היא אושרה בנקודה הזאת והתחיל נר בכיוון ההפוך, זה יכול להיות בהחלט שיקול לעסקה. המונח יממה מתייחס כאמור לזריחת השמש בניו זילנד. אנחנו שוב מעגלים לכיוון שעה 12, ו-24 שעות זהו מהלך של יממה בשוק המטח. יש לכך גם משמעות בנושא הסוואפ, עמלת הגלגול. חברות המטח מחייבות אותנו עמלה כאשר אנחנו מחזיקים עסקה מעל 2 יממות, עסקה פתוחה. הם לא סוגרים לנו אותה, הם מחייבים אותנו עמלת גלגול, סוואפ. לכן, זה לא בדיוק 48 שעות, זה תלוי מתי פתחנו את העסקה. אם פתחנו את העסקה ב-10 בלילה, אז למעשה כבר ב-12-1 בלילה זה ייחשב לנו כיממה, ונותרו לנו עוד כ-24-25 שעות להשאיר את העסקה פתוחה, ומעבר לכך יחייבו אותנו עמלה. זאת אומרת שמבחינתם, גם אם פתחתי את העסקה ב-11:59, אז בשעה 1 בלילה או 12:30, כבר חלפה יממה, כי פתחתי את העסקה ביממה הקודמת. כאמור, יממה מאוד חשוב להחלטות המסחר היומיות שלנו. האם נר שסגר יממה בנקודה מסוימת פתח בדיוק באותה נקודה, כאשר כמובן זה לא אומר לכם כניסה לעסקה, אבל זה יכול בהחלט לתמוך לכם בכיווני עסקה מסוימים בהתאם לכל אחד לדרך המסחר שלו. אז זה לגבי המונח יממה בשוק המטח, ואני מאחל לכם הרבה בהצלחה. תודה.